ערב טוב, ביי ביי טו בשבט, שיצא בלי שראינו ילדים קטנים הולכים ושוטלים שתילים זמניים באיי תנועה, כמו שהיה כשאני הייתי ילדה. לצידי, עמית לוינטל. שלום עירית. איש תקשורת. כן. מתמחה בספורט. נכון. אנחנו כמו אופירה וברקו של הימין. בדיוק. בוא נתהפך כמו סטייקים באמצע השידור. בקרוב ייחשף לצידי איתן אורקיבי, שהוא עורך הדעות של ישראל היום, והוא יביט איתנו בציוצים שדגנו היום, ובואו נתחיל משרידים מטראומת ארץ נהדרת ומערכון על הרב קניבסקי. בואו נראה. אריאל שנאבל מדבר על הניתוק התל אביבי משולב ביבבנות אינסופית, שחרון כוח וחוסר מודעות. וציוץ מגלץ, העורך הראשי של ארץ נהדרת מולי סגב מתראיין לאילנה דיין: בגלל המצב היינו צריכים לאבות את מערך ההבטחה של האולפנים. ישבנו לצהריים ופתאום הלכה לכיווננו קבוצה של חרדים. המאבטחים זינקו ולקח כמה שניות להבין שזה הקאסט של זהו זה שהיה בצילומים באולפן ליד. כן, על ייצוג בתקשורת אנחנו שומעים הרבה כשזה נוגע לערבים, לגייז, על חרדים פחות. ותראו, אנחנו לפני בחירות והכל פה פוליטי, וברור שיש פה את הניסיון מצד אחד של המפה לצייר את זה כאילו ביבי קשור בחרדים, כי הם בני הברית הקרובים ביותר שלו, והצד השני לייצר את כל מי שתוקף, לא משנה על מה, להגיד אנטישמים, להגיד זה דברים שיש לנו זיכרונות לא טובים מהם לעם שלנו. אבל זה נורא, נורא, כל פעם שמישהו נגיד אומר איזה משהו ממש מעלי, קודם כל, אני זוכרת את המאבטחים, איתן, מאבטחים לארץ נהדרת? לא, כי יש פה איזה אלמנט של לייצר, א', אני חושב שכל הסערה היא טיפה מבוימת. מי שמאובטח צודק אגב. טיפה, יכול להיות, בדיוק, בדיוק. אז יש פה, וגם ניסיון לשוות לזה, איזושהי ארומה של ז'סוי ארץ נהדרת, כאילו אנחנו קצת שרלי אבדו, ואנחנו בסתירה ללא חשבון, ואז התקפו אותנו וסכנה לנו וכו וכו. זה נראה לי טיפה, לא יודע. אני אגב זה נראה לי לגמרי לגיטימי, מישהו שהוא מתעסק במשחק הפוליטי, נכון, חילונים אני יודעת, בתור חילונית, לא גדלנו, לקח לי זמן להבין שיש ציבור גדול של כבוד לרבנים, שאיזה מערכת יחסים שאני באמת לא הבנתי, ואני חושבת שהרבה חילונים חיים באי-הבנה כזאת, כי הם רואים כל מיני ליצמנים וגפנים וקניאבסקי שיש להם השפעה על המשחק הפוליטי, והרב עובדיה יוסף שהוא היה הראש של תנועה פוליטית, של מפלגה פוליטית של ש"ס, ואתה אומר, למה הם לא יכולים לי, אם הם משחקים במשחק הכללי של כולם, אז אפשר לעשות עליהם סטירה כמו כולם. נכון, אבל הבעיה היא פה זה ההיסטוריה, ההיסטוריה של העם היהודי, ואנחנו זוכרים איך נראו הקריקטורות בדר שטירמר, ולפה זורמים כל פעם שמציגים חרדי, זה יזכיר לאנשים מסוימים במפה הפוליטית את אותם תקיפות שהיו אנטישמיות, שהם במערכת החינוך לומדים, ככה נראית קריקטורה אנטישמית, אז יש פה את הדגות הזאת מצד שני, אבל כמו שאת אומרת, אנחנו מדברים פה על שחקנים פוליטית מרכזיים שנמצאים גם בשלטון, ולכן לגיטימי לצחוק עליהם, כמובן יש טעם טוב, טעם רע, יש מצחיק, לא מצחיק, אני חושב שיותר ראוי להתווכח אם זה מצחיק או לא מצחיק. נכון, וזה יופיע של סתירה. עוד ציוץ בקשר לחרדים, בואו נראה הפעם של נעמה ריבה, שהיא כתבת הארץ. אחד המזה, היא מגיבה לציוץ של שרקי על חתונת נכדים של אדמורים. אחד המגיבים כותב לו: מה אתה רוצה? זה רק המשפחות. אם נעזוב לרגע את ענייני הקורונה, מתי כבר יתחילו לדבר על הילודה המטורפת הזו, שהיא סכנה חברתית, סביבתית, כלכלית עצומה למדינת ישראל? זה לא מופת של טקט. מה? לא, לא. אבל תשמעו, היא דואגת לכלכלה ולסביבה ולחברה. כן, זה בא משם, את חושבת? תראה, אני חושבת, אני לא חושבת שהבעיה היא שזה שיש הרבה אנשים. השאלה, מה האנשים האלה עושים? מה תרומתם התרבותית, החברתית והכלכלית? ועל זה אפשר לדבר, אבל להגיד שהמספר הוא בעיה, זה... תראו, פוליטיקה זה עניין של דמוגרפיה, ובסופו של דבר אתה מסתכל עשרות שנים קדימה ואתה רואה איזה מגזרים יש ילודה הכי גבוהה, ואתה גם עושה את המתמטיקה, וברור לך שאם אתה 12 ילדים ואף אחד לא עובד וצריכים לקבל הקצוות, יש פה עניין אמיתי. אבל זה אומר שצריכים לעבוד, צריכים ללמוד, ואולי צריך להפסיק את הקצבאות הילדים. זה לא אומר ש12 ילדים בדיוק, זאת אומרת לסמן ילדים או לסמן ילודה, לסמן אנשים בכלל קבוצה כבעיה,
זה המקום, זאת אומרת, אנחנו יכולים לדבר על מדיניות, ואת זה אני מוכן לבקר. וואי, אם הייתי אומרת את זה על ערבים, שהילודה מטורפת אצל הבדואים בנגב, זה ממש בעיה חברתית, יש דמוגרפים שמדברים על זה ככה, והם סופגים קיתונות של אש. נכון, אבל אני חושב שכל דיון שהוא ישיר, שהוא כנת, גם צריך להתעסק עם זה, כי זה המציאות של חיינו, זה העתיד שלנו, בדמוקרטיה כל קול שווה קול, זה לא משנה אם אתה פרופסור באוניברסיטה או אברך, ולכן אתה, אתה יודע, צריך להתעסק, זה סוגיה בוערת, רגישה, אבל מה לעשות? אני למשל חושבת שאין דבר כזה יותר מדי יהודים. זאת רק דעתי, אבל בואו עוד ציוץ. יאללה. הפעם של רן ברץ. אתה יודע שצפה את סרטון של תקווה חדשה. עצוב לראות את אותם תומכי תקווה חדשה שמנסים להכשיר את הקמפיין הגזעני של המפלגה בעד הומינם נגדי ובנימוקים שאפשר בקלות להסב להכשרת תעמולה אנטישמית. ימין אמיתי וממלכתי מעין כמותכם, ברור. אתם תאחדו את העם, אין ספק, מלאי אהבה. אתם כנראה הרוע המביש בתולדות הימין הישראלי לדיראון עולם. בואו נצפה בסרטון של תקווה חדשה. יש שני סוגים של מניאק. זה מניאק שיושב מעלה גירה כמו חזיר. את אומרת שאני אמרתי פייק ניוז? לא. בקשר למישהו, זה לא היה ברור מספיק, הראיתי לו את הדרך החוצה. זה השום מניאק. עד הדבילים שפגשנו. כדי לעשות סוף לממשלת הברדק, צריך תקווה חדשה. בואו איתנו. נו, מה לא בסדר בסרטון, איתן? הם מראים באמת פוליטיקאים שמדברים ממש לא יפה. סוגרים את הטלוויזיה, מחליפים ביפעת שאשא ביטון, שאמרה למי לפרופסור ברבה, שאיך אתה יודע שיהיו 600 חולים? לא היו 600 חולים. אבל היא מדברת יפה, כזה בכל מנורמס. כן, זה בדיוק העניין. אני חושב שברץ צודק בדיאגנוזה שלו. יש סנטימנטרי, יש... ברגע שגדעון סער הקים מפלגה חדשה, החליט למצב את עצמו כקונטרה לליכוד, זה לגיטימי. כל עוד מבקרים את המדיניות של הליכוד, ומבקרים את התכנים של הליכוד, ואת הערכים של הליכוד, זה בסדר. אבל כאן יש גיוס שהולך מהרגע הראשון של הקמת המפלגה, של הסנטימנט האנטי-ליכודי, הבסיסי ביותר, הרווח שהוא... ביותר, והוא במהותו אנטי-מזרחי. צריך להכיר בזה. אבל הראו את ישראל כץ. זה נקרא... להלבין, זה עם השמה. בדיוק, זה נקרא טוקן. שהם שמו לב שיש להם יותר מדי מרוקנרים שם, אז אמרו נכניס את הרומנים. לא, הפטנט האמיתי או הטריק האמיתי מגיע בסוף, מפני שמי שנועלת את הטלוויזיה בסוף, ומשאירה את הפרימיטיבים בטלוויזיה המיושנת הזו, ומשאירה את המזרחים, את הצ'כונה, כן, את השכונה הליכודניקית, מאחור, בתוך טלוויזיה פרימיטיבית, זאת המזרחית החדשה, המעודכנת. ואני חושב שזה אולי, הייתי אומר, המימד הטיפה יותר מעניין, ואפילו טיפה יותר אכזרי ב... בגיוס של הקמפיין האנטי-מזרחי. תראה, אני רוצה פשוט להראות עוד משהו. אני, למשל, שצפיתי בסרטון הזה מבחינתי, זה היה מצעד הלהיטים הגדולים של אנשי הליכוד. זה נכון. דודי אמסלם שהקריא איזה ציטוט מאחורי הסורגים. נכון, נכון. זה משהו שזה היה ציטוט קולנועי. מירי רגב שכפכפה כמו שצריך סוף סוף את אייל ברקוביץ' עם המתהפך כמו סטייק. רעיון שהיה... פשוט מופת של מופלאות, אבל חשבתי מיקי זוהר שאומר אתה אחד האנשים הדבילים ביותר שפגשתי, אמרתי את אמירה חריפה, מעניין למי ובאלו נסיבות, הוא אמר את הדברים האלה. אלי אבידר אני חושב. בואו נראה את הקטע. נפש, זה מה שאתה. אתה חולה נפש, זה מה שאתה. אתה שקרן סדרתי. אתה חולה נפש. אחרי השקרים האלה לגיהנום אתה מגיע. עד עכשיו נמנעתי מלהגיד את זה, אבל אתה אחד הדבילים שפגשת. סלח לי. כן, טוב. מה שקורה כאן שאחרי בערך שלוש פעמים שאלי אבידר קורא לו אתה חולה נפש בגלל שמיקי זוהר מדבר על התחלואה בהפגנות, או חבר הכנסת עופר כסיף גם מגדיל ומוסיף ואומר אתה שקרן, אתה שקרן, ואז מיקי זוהר הסתבר שעשה עוד אחד מהרגעים הגדולים של חברי כנסת מהליכוד נגד לתולדותיהם, ואמר בנימוס רב לאלי אבידר שמפגין נגד הקורונה, אגב הוא אמר לו אתה אחד האנשים הדבילים שפגשתי פה. זה ברגע אחד הופך להיות מכללה וולגרית לדיאגנוזה לגיטימית לגמרי, אני חושב. ובסוף, איזה רגעים אנחנו זוכרים מהכנסת? הרגעים האלה, יש פה כל כך הרבה צביעות במשחק הזה של הממלכתיות, של בואו, אני אגיד את הדברים יפה יפה, כאילו אני בן אדם שלא כואב לו, שלא מתרגש, שהוא תמיד... אבל אתם יודעים, יש, גם צריך להגיד את האמת.
משחק הפריימריז שרק בליכוד היום, ואולי קצת מפלגת העבודה, מה שנשאר ממנה יש פריימריז, מאפשר לאנשים מכל מיני רקעים לעשות את זה ולהגיע לפוליטיקה. אתה לא יכול להיכנס ככה למפלגות אחרות. זה בדיוק העניין, שהאתוס הזה שתקווה חדשה מנסה לייצר, של אנחנו נחזור לליכוד של פעם ונחזור לערכים הישנים של תנועת הליכוד וחירות וכן הלאה, אבל זה לא נכון, מפני שהדבר העיקרי שלא הם מסובבים את הגב או שכנגדו הם יוצאים, זה הדמוקרטיה הפנימית בליכוד. האנטי מזרחיות לא באה לידי ביטוי, כי נסיכים לא אוהבים דמוקרטיה. זה לא בא לידי ביטוי רק בתחמים מהסוג הזה, זה בא לידי ביטוי מהפניית הגב לשותפות התחרותית שהליכוד הציע למזרחים. מי עשה את זה דרך אגב בשנות ה-70? בגין. ובעיקר שמיר. כן. ומי נכנס? בבקשה. זאת אומרת, זה בדיוק הפניית עורף, זה הליכוד. אז אולי זה מה שיפגע בתקווה חדשה, בגלל שהם בעצם יוצאים בסוג של מפלגת של התנשאות אשכנזית ושאשה ביטון. יש להם ברשימה גם בוסקילה ופינטו, אני ראיתי. לא, יש מזרחים, אבל לא, אבל אם המסר הוא כזה, אצלנו זה אשכנזים, הנסיכים והמזרחים שיודעים לאכול עם סכין ומזלג, כי השאר לא יודעים. אני חושב שבספקטרום רחב יותר זה מצחיק, הימין הישראלי אוהב ללעוג לשמאל האמריקאי על פוליטיקת הזהויות, אבל הוא מאוד מחובר כמובן לעניין הזה, תוקפים אותנו כחרדים, כי אנחנו מזרחים, ויש בזה הרבה אמת, כן? אבל יש פה איזה היפוך כזה, אני חושב שאתם יודעים, צריך יותר דוגריות בפוליטיקה שלנו ולא פחות. עכשיו, זה מה שהליכודניקים מהסוג של הליכוד מביאים, את הדוגריות. נכון, ואגב, גם הרגעים הגדולים שאלי אבידר זה שהוא צועק מהבטן. אני לא יכול להסכים איתך, אני אומרת, אנשים צועקים וזה, ויש כאלה שצועקים ויש צדק מאחורי הצעקה שלהם, ויש כאלה שהם פשוט וולגרים, אבל אני לא רואה הרבה הבדל, לא, אני רואה הבדל. אני חושבת שאו כחול לבן או ארדואן בשלט, שגרפיקאים קיבלו הרבה כסף כדי לעצב אותו, ותלוי באיילון, בגודל של 4 בתים, אני מרגישה שזה איכשהו, זה מפריע לי יותר מאשר המתהפך כמו סטייק. אבל זה רק אני. כל אחד והרגישויות שלו, כמו שראינו עם ארץ נהדרת. אבל בסופו של דבר, תשמעו, אנחנו פה בקמפיין פוליטי, והכל פה, מה שנקרא, סייע גואל עוד לפנינו. אני חושב שהבעיה המרכזית של גדעון סער זה... לא, אני דווקא נהנה מהדבר. ואם תרשו לי, הבעיה המרכזית של גדעון סער זה שהוא לא בן אדם סוחף. אין לו קריזמה, אין לו... אני אגיד לך מה, אני חושב שהוא נבנה, א', ברגע שאתה מנהל קמפיין נגטיב ונבנה משנאה למישהו אחר, ובעצם מציג את עצמך כנגטיב למישהו, זה אומר דבר אחד, שזה באמת יהיה היסטורי לדעתי. אם זה יצליח והוא יגיע לבלפור, תהיה פה איזושהי, זה באמת יהיה תעלומה, מפני שלראשונה ייכנס למשרד ראש הממשלה מישהו עם פחות תמיכה ציבורית ואמפתיה אותנטית מהרחוב, מאשר האיש שיוצא משם. חכה. כל מה שצריך לזה זה להכשיר את המיילין בלץ, הצבעות בדואר, כמו באמריקה, כי שם זה במקום הזה, אבל יש בחורה אחת שהיא שולטת בדברים, גם היחידה שיש לה אוזניות. אז אנחנו, קודם, הדבר אגב, הבעיה המרכזית של גדעון סער זה שהאיש אין לו רישיון נהיגה. עשה 4 טסטים, נכשל, ואז החליט שהוא יפסיק עם זה. ראש ממשלה של מדינה כמו ישראל לא יכול להיות מישהו שמתייאש אחרי 4 טסטים, ואני מדברת כמי שמכירה נערות רכות וזקות שנכשלו בטסט אחר טסט אחר טסט, ובטסט ה-12 הם עברו רישיון נהיגה, אבל גדעון סער אמר לו, הבנתי שזה קשה למידה. זה אומר לך שיהיה לו קשה בזינוק בעלייה. נכון. אז עכשיו... נוותר גם על הטסט בליכוד. תודה רבה. איתן, אנחנו צריכים לפרוש לפרסומות, אנחנו ניפרד ממך, אנחנו נצא לפרסומות, אחר כך יהיו לנו מרואיינים נהדרים גם כן. ועכשיו אני מתכוונת לנסות משהו מאוד נועז מבחינה מדעית, וזה לנהל שיחה בזום עם דוקטור אירן לרמן, לשעבר סגן ראש המל"ל, סגן נשיא מכון ירושלים למחקרים אסטרטגיים. שלום לדוקטור לרמן. אנחנו התבשרנו, הנשיא החדש ביידן, לדעתי בשישה ימים חתם על משהו כמו 28 צווים נשיאותיים, מינה למזרח התיכון צוותים של אסכולת ג'ון קרי, וכמו כן גם הודיע שהוא מקפיא את עסקת ה-F-35 שהיא חלק מהסכמי אברהם עם איחוד האמירויות. מה המשמעות של הקפאה כזאת, דוקטור לרמן? אז
אני בשלב זה מוכן לאמץ את ההסבר שבחר לתת השגריר של איחוד האמירויות בוושינגטון, אוטייבה, שהוא איש רציני מאוד, הוא אומר, חכו רגע, זה פרוצדורלי, ממשל חדש נכנס, הוא עושה סדר, זה ממשל מסודר, זה לא ה... איך נקרא לזה בעדינות, השיטות הקופצניות של הממשל הקודם, יש שר הגנה חדש, שר חוץ חדש, קהילת מודיעין, יש תשומות של כלל המערכת, בודקים. עכשיו, אם יתברר שזאת בעיה יותר עמוקה, אני כרגע חושב שהמוקד הוא הנושא התימני. אנחנו לא כל כך שמים לב, אבל מתנהלת שם מלחמת אזרחים אכזרית מאוד, רגע. ולחלק מהדמוקרטים... שאיראן תומכת, איראן תומכת בה. לגמרי. האיראנים תומכים כן. בצורה מוחלטת בהתקוממות השיעית. זה אותם, אגב, אותם חוסים, אותם שיעים שפעם מרדו בגיבוי סעודי נגד המשטר הנאסריסטי. היום זה הפוך. הסעודים תומכים במשטר, והחוסים נתמכים, כיוון שהם שיעים, נתמכים על ידי האיראנים. ואם איראן תנצח בתימן, יהיו לזה השלכות מאוד מאוד חמורות. מצרי באבל מנדב יושבים בעצם על המעבר הימי בין המרחב האינדו-פסיפי לבין הים התיכון ואירופה. זאת אומרת, זה אירוע אסטרטגי. וכאן השאלה עם שיקולים של כאבי בטן מוסריים, כי המלחמה היא מלחמה מכוערת, ישבשו את שיקול הדעת האסטרטגי של הממשל. אני לא בטוח שאנחנו הולכים להתמסרות כללית לאיראנים, זה לא שיטות קרי. אני מרגישה שאתה מאוד מאוד, אני מרגישה שאתה מאוד שענן. תראה, אני אין לי שום קשר למל"ל, אבל אני איכשהו, כן, אני קולטת דברים אחרים. א', מינוי, נגיד, רוב מאלי, העובדה שהוא מדבר הרבה פעמים הנשיא ביידן על לחזור לדברים ולרעיונות של ממשל אובמה. אפילו הדבר הקטן הזה שנראה כמו תקלונת ששינו את הזיהוי של השגריר לישראל, השגריר לישראל, הרשות הפלסטינית ועזה וההקפאה. כאילו, אני מרגישה שיש מאחורי זה איזה מדיניות בנוגע למזרח התיכון שמתעקשת על פייסנות כלפי איראן ועל הצבת הסוגיה הפלסטינית בתור הלוז של כל הסכמי השלום במזרח התיכון, הרבה עצבנות על הישגי הנשיא טראמפ ורצון פשוט לעשות ריוויינד לכל הסיפור הזה, שנראה לי שיכול להיות שלא ישחק לטובתנו, שזה לא רק חכו, זה לא ממשל שעושה רושם שהוא מתרגל לשלטון. שוב, 28 צווים נשיאותיים בשישה ימים. קראתי את כל הרשימה, רובה גדול, לא, רובה ככולה לא עוסק בנושאים שהם רלוונטיים מבחינתנו. הדברים משמעותיים היו בתחום האנרגיה, בתחום הקורונה, ברדק הקורונה. ויש שם נקודה מעניינת, תאונה מאוד, זה דיון אחר, הביטול של הוועדה שטראמפ הקים כדי להדיר את האבות המייסדים כנגד הקמפיין של הניו יורק טיימס שמדבר על העבדות. נכון, אז זה, אתה יודע, הבעיה שלהם שהסתדרו עם זה. אבל בנושאים שלנו, בינתיים מה שבלינקן אמר, ובלינקן הוא בעל הבית במדיניות החוץ, הוא האיש הכי חזק, אמר, האיראנים יצטרכו להראות לנו קודם שהם חוזרים, מכניסים את השד חזרה לבקבוק לפני שאנחנו נעשה איזשהם ויתורים. כן. זה יחסית אמירה מעודדת. מי שהיו כן. אצלנו סיבות לחשוב... גם אובמה אמר שהוא לא ייתן לפגוע בביטחון ישראל. טוב, דוקטור רן לרמן, נכון, תודה רבה נכון. לך. אבל אני הייתי מציע שלא נדאג שלא לצורך. עוד יהיה לנו הרבה סיבות לדאוג. טוב. תודה רבה לך, דוקטור לרמן. איזה עולם היה ב-2016, כשאתה יודעת שטראמפ נבחר, והיה לנו את דאש, והיה לנו בסוריה שם הנשק כימי, ואיראן מתעצמת מההסכם המגוחך, וכל הדברים האלה, ותראי איזה עולם היום, ומה הולך להרס. כל כך חבל. זה קונספט, זה קונספט. טוב, אני מקווה שישראל תהיה חזקה, ושיהיה לנו ראש ממשלה, שישכיל לעמוד בפני מה שהולך להגיע מארצות הברית. ועכשיו נמצא לצידנו ידיד התוכנית. הוא מנחה שותף לעתים, גלעד צביק. מה קורה? בסדר גמור, מישראל היום. אתה עוקב בחריצות חמורית אחרי סיפור עבירות הבנייה של המשנה לפרקליט המדינה, ליאת בן ארי, והתובעת משפטו של נתניהו. ספר לנו, גלעד, מה קורה בחזית זו? קיבלנו עכשיו breaking news, נו? מהדוברות של עיריית ראש העין, כן. שהם סגרו את התיק.
אז אם פיצלתם דירה בעברכם, ויש לכם כל מיני עניינים עם הרשויות וכתפי אישום, אז אולי יש לכם איזשהו תקדים להיחס בו. תגידו, המשנה לפרקליט המדינה, סגרו לה את התיק, כי היא בעצם, ההסבר שלהם, תגובה מאוד קצרה. לאחר בדיקה והחזרת מצב הבית לקדמותו, חצבו שם עוד כניסה לדעתי, פרידו את המרתף, פיצול. התיק נסגר כפי שנעשה במקרים דומים אחרים. אין פה התייחסות, שאני לא יודעת אם זה עניין של עיריית ראש העין, לעובדה שהם ניגשו ובעלה ניגשו למכרז של תושבי ראש העין. זה יותר המינהל מקרקעי ישראל. Okay. אבל אני חושב על זה רגע, נגיד, אם אתה וואלה חזר שוב פעם לא לסקר באופן נוהד את נתניהו, mm-hmm. האם עכשיו אפשר אולי לוותר? כי היינו עדים, זה כמובן לא נכון לצורך העניין, okay. היינו עדים לנתניהו ועכשיו אנחנו כבר לא, אז למה לא להחזיר את המצב לקדמותו? ואני לא יודע, הצופים בבית, אני מניח ש... יש פה אנשים שכן חוו את הסגה הזו, לא יודע, סגירת מרפסת, פיצול דירה, כל הדברים האלה. אוקיי, ומה קרה? רגע, והיית, אמרת, החזרתי לך מצב לקדמותו? לא, אני בעניין משותף שהגדלנו אותו, על חשבון, עשינו איזה תיקוני גבול קלים בפירבה שהיה סביב המדרגות, היינו 6 דיירים. גנבנו מטר, שלא ראו אותו מהחזית, ואז אני הלכתי פעם... לא פיצל דירה, כלומר, לא עשית מרתף והפכת אותו לדירה. לא, זה היה שיקון רכבת כזה. היינו פעמיים בבית משפט על הדבר הזה, בסוף את יודעת... רגע, אז הייתם בבית משפט, כלומר, הוגש כתב אישום. רגע, אבל אמרתם שאתם רוצים להחזיר אחרי זה את המצב ל... איך אפשר היה להחזיר את החתיכת מטר המסכן הזה? השאלה, גלעד, אתה יודע, אם נגיד נתניהו היה מפצל דירה... עזוב נתניהו. לא, אני אומר... האדם הפשוט. כן, לא, בסדר. אני. אבל אני אומר, לא היו... אתה לא חושב... בוא נגיד ככה, חוץ מאנשים הזויים בקיצונים... לפצל דירה לפני 20 שנה לא הייתי חושב שצריך להפיע את זה ראש ממשלה. יש כאלה שלא יחשבו כמוני. פה לא פיסו דירה, פה קנו דירה במטרה להזכיר אותה ולפצל אותה, וזה כל העסקה. זה לא אני גרתי בדירה הזאת 10 שנים, היה התארגנות של הדיירים להוסיף איזה הרחבה, 3 קומות בלי מעלית, 6 דירות בכניסה. פה מדובר על לבנות נכס במיוחד שאמור להיות למגורים של משפחה. ולכן קיבלו הנחה. בנייה, כן, מקבלים על זה הנחה. מפצלים אותו ומזכירים אותו. זה תרמית מלכתחילה, זה לא כן, שזה מישהו כן, גנב מרפסת. נכון. זה אפילו כלומר, לא שיפוצים של חיות. כלומר, שאנשים יבינו, דבר ראשון, קודם כל קיבלו הנחה בהתחשב בזה שזה למגורים, רשום, זה למגורים. כן. אז זה לא למגורים, עשו להשכרה. עכשיו, אגב, עיריית ראש העין, כן, היא סותרת את עצמה, כי יש כתב אישום שמגישו לפני שנתיים נגד זוג אחים, והם אומרים שם שהם הגישו בקשה, ובהחלט יש אפשרות, אגב, אם אני לא טועה, האישור עדיין לא ניתן, כן? האישור לבן ארי עדיין לא ניתן. אבל הם אומרים שם שגם אם ינתן אישור, זה לא מבטל את העבירות הפליליות. נו, בסדר, טוב, אם של ראש העין הם כפופים לפרקליטות, הם הגישו כתב אישום נגד הבוסית שלהם, נו, באמת. האם אנחנו תמימים? אגב... ואנחנו גם חיים במדינה שאת יודעת איך זה עובד, יהיה בסדר, וכל הפרוטקציה, וכל הלעקוף בתור, ואת הדברים האלה, וזה מנהל לא תקין. זה יותר חמור, אין קריטריונים. אנשים לפעמים מעבירים להם ולפעמים מעמידים אותם למשפט. אני מאמינה לעיריית ראש העין שלפעמים סוגרים תיקים, כמו שאותי העמידו למשפט, אפילו לנו ייצוג של עורך דין, באנו, סיפרנו מה קרה, ובסוף ויתרו לנו איכשהו, זה התמסמס. אבל לא ויתרו לכם, כי הגעת לבית משפט. נכון. זה בדיוק ההבדל. פה הם אומרים בעצם, נכון, אבל גם היו יכולים לחייב אותנו בכנס. אני אומרת, אין קריטריון. כתוב, החוק הוא ככה וככה וככה, זה וזה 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 עבירה, ואז אומרים, טוב, בסדר, אז נקל עליכם, טוב, בסדר, אז תחזירו, טוב, בסדר, אז נעביר לכם את הפרגולה. זה חוק, הוא צריך לראות כמו חוק, ואם עושים הקלות במילא, שהחוק מלכתחילה כבר יהיה עם ההקלות. כן, אבל פה מדובר על האחראית בפרקליטות, על עבירות כלכליות. אנחנו צריכים לזכור, לא מדובר פה על סתם אדם. כלומר, היא זאת, היא הפרוגטיבה שאחראית על הנושא הזה. כלומר, היא צריכה להיות אפיפיור קדוש, אני לא יודע מה, שהיא גם אם היא גרה חצי סנטימטר, חצי מילימטר, אסור. לא הבנת את כל הקטע של האפיפיור, זה העניין הוא שהוא כותב את החוקים, הוא לא מציית להם. אנחנו, תודה רבה לגילה צביק, אנחנו פורשים לפרסומות, אבל חוזרים מיד לאחריהן.
אתמול בסיפור המרכזי כאן בערוץ 20 שודרו כמה קטעים מתוך כנס זום של אהוד ברק, זכוח ומלא איזוז כדרכו, מסביר למשתתפים במפגש מה המטרות ומה הרציונל מאחורי ההפגנות. קודם כל להפעיל לחץ פיזי על נתניהו, תיאר מצב שבו ראש הממשלה מסתובב ברכבו המאובטח ברחבי ירושלים כי המפגינים חוסמים את הכניסה למעון. הוא אמר שזה מאוד מלחיץ את נתניהו, ואז הוא אמר משהו על ההשפעה של ההפגנות על שופטי נתניהו. בואו נראה את הקטע. זה תורם לכוח של השופטים בבית המשפט העליון להתעשת מהרגע הוויימרי שהיה להם בדיון ההוא שהחליטו 11-0 לא תתערב ולא פה לא יודע מה. אסור להפסיק אף פעם, בחרה כזאת אסור להפסיק אותה. אז יש לה השפעה עצומה. אני חושב שתהיה לה השפעה גם על בתי המשפט, לא שיבואו לבית המשפט להפגין מולו, לעצם העובדה, הרי השופטים גם כן יושבים בתוך המעם, השופטים גם כן הקו המנחה אותם, אמר פעם מישהו, זה ויטקון אצלנו, אמרו את זה גם באנגלית ובהרבה מקומות אחרים, שהפונקציית המטרה של מערכת המשפט היא לא לעשות צדק, היא לשמור על יסודות הסדר החברתי. שלום לדוד פטר, עורך דין דוד פטר, חוקר בפורום קהלת. אני מניחה שהוויטקון, הביטקוין הזה, מדובר על השופט ויטקון, שנדמה לי כתבו את השם שלו בטף, אם אני זוכרת נכון. מה, על איזה דוקטרינציה, דוקטרינה מדבר אהוד ברק לגבי תפקיד מערכת המשפט וההשפעה עליה מצד ההמונים הצודקים או הספסוף, תלוי מאיזה זווית אתה? אז באמת אהוד ברק נכנס פה לסוגיה שלמעשה כל סטודנט שנה א' נאלץ לעבור בעניינה הרבה מאוד שעות בכיתה. השאלה האם מערכת המשפט משרתת את הצדק או סדר חברתי. אבל הפלפול הזה הוא בסך הכל התנסחות. כלומר, את אותה פסיקה אפשר לנמק בסיוע לצדק או סיוע לסדר חברתי. מה שחשוב למעשה כשבוחנים מערכת משפט זה לבדוק מה ההשפעה שלה בפועל. כלומר, מי מחליט בחברה מה צודק? ומי מחליט מהו הסדר חברתי? וגם מהו סדר חברתי, אגב. כן. נכון, מי מחליט מהו צדק ומי מחליט מהו הסדר החברתי? זו השאלה החשובה, ואני בהחלט מסכים עם אהוד ברק, שהשופטים יושבים בתוך עמם, הם תבנית נוף מולדתם, הם מושפעים ערכית מהסביבה שלהם. אני חושב שכל אדם בר דעת מבין שגם השופטי בית המשפט העליון הם הומו ספיאנס כמוני כמוך, ובדיוק לכן המצב של מדינת ישראל שבה היא היחידה במערב שיש בה בית משפט עליון עם סמכות ביקורת חוקתית על חוקים, והם לא נבחרים על ידי נבחרי הציבור, בדיוק בגלל שהערכים שלהם צריכים להשתקף בערכי כלל החברה, בדיוק כפי שכלל החברה קובעת מהו הצדק ומהו הסדר החברתי. לקביעות הללו מקובל... רגע, רגע, דוד, אתה הרחקת לכת. ברק מדבר פה על שופטי נתניהו. כשהוא מדבר על יושבים בתוך עמם, השאלה היא, איזה עם? אנחנו יודעים שיש עם שהוא מבחינתו מפגין כמרקחה על דברים צודקים מעין כמותם, כמו המושחת מבלפור שמתבצר בבלפור, אוקיי. הוא מנסה להגיד שהשופטים של נתניהו, זה העם שהם יושבים בתוכו ושהם צריכים לקלוע לרחשי ליבו של העם, כי אני כבר אומרת לך, דוד, שאני לאו דווקא ממפגיני באלפור. אולי אני לא העם. אני חושבת שהוא איכשהו רומז לשופטים שאתם... החבר'ה שלכם לא יאהבו פסיקות מסוימות שלכם. זו אמירה פוליטית של אהוד ברק, אין לי איזושהי התייחסות לאמירה הזו. בוודאי כל אדם במדינה חופשית מוזמן להפגין, אני לא רואה שום פסול או פגם בעצם ההפגנות, אני גם לא רואה פגם בספקולציה של הפגנות שעלולות להשפיע על הלך רוח תרבותי כזה או אחר. העניין הוא שהשופטים צריכים לשפוט על פי חוק, ולא על פי צדק, על פי ראות רוחם האישית. ובאמת השופטים במדינת ישראל נשבעים אמונים, מול נשיא המדינה, והם אומרים, אני מתחייב לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה. זו שבועת האמונים שלהם. אחר כך הם אומרים, הם צריכים לעשות גם משפט צדק. כלומר, בתוך מסגרת החקיקה, הם צריכים לשפוט משפט צדק. את השאלה, האם אדם רצח, הם יקבעו עובדתית, אבל האם הרצח בנסיבות מיוחדות הוא עבירה או לא, את זה יקבעו בתוך כלל הערכים שמשתתפים בחברה, בפרלמנט, בבית הנבחרים.
אני ראיתי את זה, לא את הדברים של ברק, גם בקטעים האחרים, ראיתי אותו מנסה לעודד הפגנות כדי להשפיע על השופטים מכל מיני טעמים חברתיים ופוליטיים. אני לא חשבתי שהוא מנהל פה, ניהל דיון על חוק או צדק. זה לא נשמע לי שיחה פילוסופית. נשמע לי שהוא אומר שצריך שתהיה הפגנה, כי זה גם מלחיץ את נתניהו ומלחיץ את השופטים. אז תפגינו כדי שהם יקלטו את המסר. אני לא מבין מה האלטרנטיבה במדינה דמוקרטית. האם האלטרנטיבה היא לאסור על אנשים להפגין? בוודאי שלא. האם זה דבר חיובי ששופטים יושפעו מאנשים עם לפידים בחוץ? לא. מדינה שבה שופטים מושפעים בגלל לפידים בחוץ היא מדינה איומה ונוראית. בוודאי צדק, בוודאי חוק לא יעשה שם. אבל איפה שקובעים את הנורמות זה בית המשפט. זה נראה מה שברק רוצה. ברחוב, ברחוב כן. אין שום מניעה להפגין. אנחנו מדינת חירות, מותר להפגין. השופטים צריכים לעשות קו גבול בין הלפידים בחוץ לבין מה שנעשה בבית המשפט, והם צריכים לפסוק לפי חוק. לצערי הרב, במיוחד בתחום הפלילי, גם בתחום המנהלי, אבל בתחומים רבים, שופטים למעשה נוטים לשפוט את הצדק האישי שלהם ולא לשפוט על פי חוק, ובכך צריך לטפל כחברה באמצעות רפורמות מקיפות. כן. אבל אסור לעשות כן. דלגיטימציה לא לעצם חופש ההפגנה. כן, תודה רבה לעורך דין דוד פטר. רק אחרי שהוא ירד מה... אני אגיד, אני בכלל לא חושבת שאלה שמתפעלים מההפגנות והזכות להפגין וכמה זה, ההפגנה היא כאילו בשביל זה ימצאו את המציאות הדמוקרטיה כדי שנשים יעמדו ברחוב ויצעקו. אבל אני לא דמוקרטית. אבל תראי, אנחנו כן, אני לפחות בעד הפגנות למישהו שמשהו יקר לו. יש היום קמפיינים גם באינטרנט שהם מן הסתם יותר חזקים מאשר כמה אנשים שעומדים בכיכר. אבל בואי נגיד ככה, זה חלק מהחיים, צריך לדעת לעשות את זה ב אני לא כך אוהב את זה. אני אגיד לך, העניין הוא כזה, יש פה הרבה גול עצמי. זאת אומרת, אם מפגינים לך ומונים איך להשכיב את הילד לישון, זה מעצבן אותך. אם מפגינים ועושים דברים, ויש תמיד את הקיצוניים שעושים את הדברים המטורללים, ואז זה לא מצטלם טוב, זה לא נתפס טוב בחברה. אנשים עומדים ברחוב וצועקים, זה אף לא מצטלם. נכון, אבל מה שברק מכוון אליו זה מה שראינו באמריקה, את הלחץ המסיבי על בית משפט העליון, לא לדון בכלל בכל מה שראינו, כל החשדות, והקמפיין הזה, זה חלק מהעניין. אוקיי, תשמע, אתה יודע מי יושבת איתנו כאן, משמאלי? גדולת עולם. שירונה פרטם, שלום שירונה, שאת סמנכ"לית פיתוח עסקי בחברת קייפ. כן. וקראתי שמשהו כמו 50% מהישראלים שוקלים לנטוש את וואטסאפ, שאני כבר לא מאמינה, כדעת שוקלים, נראה 50% מהישראלים עוזבים, אבל האם באמת הולך לקרות משהו ממש מרעיש בוואטסאפ ובאפליקציות התקשורת, יישומוני התקשורת? אני חושבת שהסיפור פה הוא קצת יותר גדול מוואטסאפ, מבחינתי, בגלל שישראלים בעצם הם ממשיכים את המגמה שאנחנו רואים באירופה ובארצות הברית של אנשים שרוצים לשלוט באיזה מידע החברות הגדולות משתמשות. הם מוכנים לדוגמה לתת את המידע שלהם בשביל לשפר את החיסון נגד הקורונה. Okay. אבל הם לא מוכנים לתת את המידע שלהם כדי שפייסבוק תרוויח יותר כסף על פרסומות בשבילהם. אבל פייסבוק זה המודל העסקי שלה פחות או יותר מאז הקמתה, כי פייסבוק היא חינמית. נכון. והעולם מתחיל להשתנות. זאת אומרת, אנשים היום מוכנים לשלם על פרטיות. הם מוכנים לשלם כדי שהם ישלטו באיזה מידע כל חברה וחברה תקבל עליהם. אני רוצה לשאול השאלה, אנחנו לא עברנו כבר את קו פרשת המים בכל מה שקשור לשליטה של התאגידים, כי הרגשה היא שאנחנו פיונים, אנחנו יכולים אולי לעשות קולות, הוואנטות, אבל בפועל, פייסבוק היום מנהל את העולם, היא קובעת מה אתה חושב, מה אתה נחשף, את מי מקדמת, את מי לא, גם גוגל, כל הענקיות האלה, ואנחנו מרגישים מאוד קטנים, אפילו אם לצורך העניין יעשו איזה רגולציה, כן, יפרקו את פייסבוק, איסטגרם בנפרד, את כולם, עדיין זה נראה כאילו הם כוחות על ששולטים היום בעולם. לנו היום יש 2.5 מיליון לקוחות שמשלמים לנו כדי שנשמור על הפרטיות שלהם באינטרנט. לא חברות, לא עמותות, אנשים פרטיים שאומרים, אני רוצה שאתה תשמור שלא לוקחים לי את המידע שאני לא רוצה. אני מוכן לחלוק מידע בשביל דברים מאוד ספציפיים. רגע, אנשים שיש להם פייסבוק והם משלמים לכם כדי ש... נכון, בגלל שאני מוכנה לתת לפייסבוק תמונה של אולי שלי מטיילת באים עליי אז, אבל אני לא מוכנה שזה יהיה בלינקדין. ואני מוכנה לתת לשלוח לך הודעה
פרטית, עם תמונה שלי עושה דברים משוגעים, אבל אני לא רוצה שחברת התרופות תדע שחיפשתי תרופה לטפל ביבלת שלי. רגע, אז למה ש... אז אתם בינתיים סוגרים איזה פרצה שפייסבוק לא עושים. אולי פייסבוק ייכנסו גם לתחום הגנת הפרטיות, ואז הם בעצם יציעו פייסבוק בתשלום או וואטסאפ בתשלום? לפני שנתיים היה להם איזשהו קמפיין, אבל... תראי, זה כמו שהחתול ישמור על השמנת. גם בוואטסאפ הם אומרים שהם עושים מה שנקרא, הם מאבטחים את המסר מכיוון לכיוון, אבל מהכיוון אחד זה הם, ומהכיוון השני זה הם, אז... אבל לידי זה נראה... זה שאנשים לא מבינים שאין כבר פרטיות, ושגם לא רוצים... אני חושב שהדור שנולד כבר זה טבעי בשבילו שאין לו פרטיות, לא ככה? אני חושבת שלהפך, שהדור שנולד מבין מה הערך של המידע שלו, ומוכן לחלוק איתו בשביל מי שישלם לו, בשביל מי שייתן לו הטבה, בשביל... כן, אם אתה המוצר, אז אתה קובע את המחיר שלך. בדיוק, והיום אנשים מוכנים לשלם על מוצרים, והם מבינים שאם הם לא משלמים, אז הם המוצר. וברגע שהם המוצר, הם רוצים לקבל טובת הנאה בשביל הזה. מצד שני... אני אשפה מלא כסף בתור מוצר. מצד שני, יש כאלה שהגדול סלב שמעלים פוסטים באינסטגרם, עושים המון כסף כמובן מכל זה, זאת אומרת, הם גם מקבלים תמורה בשבילה. אבל אני מבטיחה לך שהסלבים האלה לא ירצו לתת לך את הטלפון שלהם, ושתתחיל לעבור עליהם על ההודעות של הוואטסאפ. זה לא, בשום פנים ואופן לא. אני אכנס לשפי פס ב-40 ימי מעצר. כל אחד בוואטסאפ שלו האמת יכול להיכנס כך. תודה רבה, שירון הפרטם מחברת קייפ. אנחנו נצא לפרסומות, ואחרי זה יש לנו את הסיפור שטלטל את כל מדינת ישראל, החלון של קורין גדעון. מגישת הטלוויזיה קורין גדעון ילדה בשעה טובה ומזל טוב את ביתה בחורה, והיה לה קשה אחרי לידה, הייתה בחדר במחלקה בבית חולים ליס ליולדות באיכילוב, ולא היה לה חלון, והיא הרגישה חנוכה והיא לא ראתה יום או לילה, והיא אמרה שהמחלקה מזעזעת והיה קשה לה אחרי לידה הראשונה, שזאת חוויה שאני מניחה שהיא מאוד מטלטלת וכל אחד רגיש לדברים אחרים. היא כתבה באינסטגרם, יש לה כרבע מיליון עוקבים, וראו שהיא מדברת מנהמת ליבה, רצתה חלון. ואז מנהל המחלקה, פרופסור יריב יוגב, ענה לה, הוא רופא, הוא מיילד, יש נשים שיולדות במחלקה שלו, ואני הייתי רוצה לקרוא רק חלק מהתגובה של הפרופסור ליולדת הצעירה. מעולם בכל שנותיי כרופא לא נתקלתי בפוסט היום, כמו שחשבת למחלקת היולדות שלנו. קודם הוא לועג לה, מה אפשר לחשוב שאת חולת קורונה? שיח היום הוא מבזה, שבו דיברת כלפי צוות האחיות במחלקה, הושפזת רק בחדר פרטי במחלקת ילדות חדשה ומפוארת שנפתחה לפני חודשים בודדים, איתה מתכווננת טלוויזיה חכמה 55 אינץ', כנראה שהתנאים האלו מפוארים ביותר ברפואה ציבורית, מזעזעים עבורך, ורוצאת את דיבתו של בית החולים בצורה מכוערת כזאת. אני רוצה לומר כמה דברים לפני שאנחנו נראה, בוא נראה בינתיים את תמונת הפיוס. הגולשים ברשת אומרים מפונקת, מה תתלונני, רוצה חלון, וקורין גדעון המסכנה התנצלה, כי יוצא דיבת בית החולים, והתנצלה, כן? אני הייתי... לא הייתי נכנסת לבית החולים הזה, לא הייתי מדברת עם הבן אדם הזה שככה מדבר אל אישה שזה אתה ילדה בכזאת גסות רוח. אם אתה אומר שהמחלקה שלך עם השירות הכי טוב, תן את השירות הכי טוב, שיהיה חלון במחלקה המפוארת. ואם אתה רופא, זאת המטופלת שלך, ממתי רופאים מדברים ככה על מטופלות? שלום לאמליה שיינוולד, את פסיכולוגית חינוכית, תני את הפרספקטיבה שלך על מה שקרה כאן. טוב, אני רוצה באמת להתייחס לקורין גדעון, שבעיניי לפחות לא עשתה שום פשע נגד האנושות, על אף התגובות שהיא קיבלה ביממה האחרונה. אבל נראה לי שאנחנו מדברים בעצם על תופעה רחבה יותר. אז ספציפי לקורין גדעון, אני חושבת, היא יכולה לעשות את החישוב שלה, ואני מבינה שהיא כבר התנצלה, ואני באמת מצטערת בשבילה אם היא מרגישה שקרה משהו שהוא מחוץ לשליטתה. אף אחת לא אמורה להיות במיטבה מיד אחרי לידה, אף אחת. אנחנו לא מצפים את זה ממך, ואנחנו לא כועסים עליך אם לא היית במיטבך. אבל אני רוצה, אני חושבת שמעבר לתגובה בעיניי המאוד שיפוטית, מזלזלת, מאשימה,
של, של, של מנהל המחלקה שנה לה. בעיניי, התגובות האיומות שהיא קיבלה ממש מכל עבר, כשכל אחד מסביבה חייב להסביר לה כמה הוא סבל, וכמה הסבל שלה חסר משמעות וקטן, בעיניי זה תסמין לבעיה רחבה בהרבה. כי קודם כל, היעדר הזכות להתלונן. אני חושבת שפה, במדינת ישראל, מדינה שסבלה כל כך הרבה, מדינה שבו ייבשנו ביצות, חפרנו אקליפטוסים, מתנו מקולרה, כאן אסור להתלונן. אסור להתלונן לחייל שמתעללים בו בצבא, כי לא עברת מלחמה, תשתוק. אסור להתלונן. אבל לסלבס בעיקר אסור. בוודאי. תשמעי, אנחנו פרשת בשלח, שאני לא אספיק לדבר עליה שם, הקדוש ברוך הוא העביר את עם ישראל בחרבה שנייה, התביע את כל המצרים שנייה, אחר כך סיר הבשר, סיר הבשר, אנחנו רבים, איפה בשר? בדיוק. סלב, תלונות, מלאך הולך מקדימה, תלונות, תלונות, אין לנו מים, צמאים. אבל העם הזה שלנו שבאמת מעולה ביכולת שלו להתלונן, באמת קריירה עשינו מזה, הרבה יותר טוב בלבקר אנשים מתלוננים כרגע מאשר בלהתלונן בעצמו. אולי אתה יודעת מה, הוא טוב באותה מידה בלבקר אנשים מתלוננים. אבל אנחנו אוהבים נשים ויולדות, איך אפשר ככה להתגולל על מישהי? אנחנו לא אוהבים. אני חושב שהספורט הלאומי שלנו זה להתלונן. נכון, ואז להסביר לבן אדם אחר שמתלונן שאין לו שום זכות להתלונן. ואתה יודע למי הכי אסור להתלונן? לנשים. אני... סליחה, יש כמובן עוד אנשים שסובלים, בדיוק. אנחנו הורמונליות, אמליה. כי נשים באופן כללי, כשהן מדווחות על כאב או על סבל מאיזשהו סוג, הן נידונות בעצם לגינוי באמת גורף. אני אפילו לא אומרת שזה רק גברים, כי נשים עושות את זה המון. הן אומרות, איך את יכולה להרשות לעצמך להתלונן? את יודעת מה אני עברתי? אבל זה בקטנה. פה תראי, אני ממש מרגישה יולדת, בת ראשונה, לידה ראשונה, כל אב הזה, אז אוקיי, כזה, אין לי חלון. אני, הלב שלי יוצא אליה בחמלה אימהית. נכון. והוא מעליב אותה, הרופא אבל, גם אני, דורך עליה. הרופא דורך עליה, הרופא מתכחש לעובדה שהיא סובלת. הרי בעצם, הרי מה הוא אומר? מי צריך חלון? יש לך טלוויזיה. שזה אגב מאוד מאוד רפואי. זה צעד מאוד רפואי לעשות. אבל עזבי עם התגובה של הרופא, כי בעיניי יותר חמור, כאילו, התגובה של הרופא הייתה חמורה כי הוא איש טיפול. המהות שלו היא אמורה לא רק לשפק שירות במחלקה שהיא מפוארת וממומנת היטב מאוד יחסית למחלקות אחרות בבית חולים, אלא גם בסופו של דבר לתת עזרה לאדם שסובל. אבל הוא הדליק את הפצצה. הוא יקבע גם ממה מותר לה לסבול. בדיוק. מותר לה לסבול מהתפרים, אבל לא מזה שהיא... לא, אבל זה בדיוק העניין. לנשים גם אסור לסבול מהתפרים. נשים אחרי לידה נמצאות במצב שבו נשים עוברות חייבויות באמת איומות, באמת קשות. לידה זה חוויה מאוד קשה, מאוד דרמטית. נכון, אני לא יודע ואני לעולם לא יודע, אבל יש גם עוד עניין שאני רוצה שירית בקצרה. העניין שהיא סלב, וזה הופך פה לגנותה, כי כמובן למישהו ככה מותר להתלונן, אבל היא בגלל המעמד שלה, למה את מתלוננת, מגיע לך יחס מיוחד, ודווקא יש, כמו שירית הסבירה לי לפני השידור, יש כן עניין מסוים שסלב צריך לקבל יחס מיוחד בשביל הנוחיות okay. שלו, כי אחרת כולם יסתכלו, תראו פה גירוי גידול. לא, נכון, אבל אני עדיין חושבת גם סלב, כשהיא הולדת, היא הולדת. תודה רבה לאמליה שיינוולד. נשאר לנו קצת זמן לפרשת השבוע, כמו שאנחנו פרשת בשלח, שזה, לא, שבי, הכל בסדר. Okay. ניסים תלונות. ניסים תלונות. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מלווה את הפרויקט הזה. הוא מדבר עם משה על כל דבר. ועם ישראל רואים, אני פה בפרשת השבוע, ואתה כאילו אין פה מיקרופון. אני מבינה איך משה הרגיש שעם ישראל, אני מעבירה את התוכנית הזאת במדבר, ואתה כמו עם ישראל בוחל על הסלבים, כן, על הכישועים. אין לי מים. עכשיו, דיברתי בשבוע שעבר, הסברתי, הסיפור של יציאת מצרים הוא לדאוג לשרוף את כל הגשרים בין ישראל למצרים, שבני ישראל ידעו שזהו, אין להם לאן לחזור. הייתה שם לא רק המכות, מכת בחורות שריסקה את מצרים, לקחו רכוש מהמצרים, כל היהודים היה להם את הסימן של הדם שהגן עליהם מפני מכת בחורות, גם גנבו את הרכוש, והלכו למדבר עם כל המקנה שלהם, ואחרי זה צבא פרעו עם פרעו טבע בים. ובכל זאת, אתה רואה שהם ממשיכים להתלונן על כל דבר, גם עם ליווי אלוהי, שהם רואים את עמוד השן, והם רואים את המלאך, והם רואים את הכל, ובכל זאת,
למה הבאת אותנו ממצרים למות במדבר? אני לא זוכרת את הציטוטים בעל פה. נכון. אני יודעת אותך. יש. כן. ופה אתה רואה את הגדולה של הדבר הזה. קודם כל, ההחלטה היא לא להעביר אותם בארצות שיש שם מלחמה, כי הם עוד לא בשלים להילחם, הם עוד לא, הם עוד כותרים שצריכים מן, והם צריכים סלב, והם צריכים את סיר הבשר. ואנחנו רואים שם את המפגש הראשון עם האויב הגדול של עם ישראל, וזה שחבורת המשפחות הזאת, שהם רק יצאו עם מצרים, עוד לא מבינים מה קורה להם, העמלקים רואים אותם, והעמלקים נלחמים בהם, ואז יש לנו את הקטע של זכור את הסל לחם המלק, ואנחנו יודעים שכל מה שכתוב בתורה נכון. כי? כי לא, לא מספרים דברי אלוהים יפה. חיים. לא, לא, לא. אנחנו לא אומרים, ואז אלוהים עשה נס, ואז זה, ועברו את בעיית חרבה, והנה, הופ, מדינה. לא. אתה רואה את התהליך, אתה רואה שאתה צריך ללמוד להיות עם. את יודעת, אם אתה הולך בכל העולם לקבוצה של אנשים ימניים בדרך כלל, שאלתם, תנו לי ספר אחד שאומר לך מה, מה, על מה נשען כל האידיאולוגיה שלך, יתנו לך את התנך, יהיו שיתנו לך את הברית החדשה, את הקוראן, יתחיל לשמאלנים, חילונים, ספר אחד, לא יהיה להם מה להגיד לך. יש את הקיצונים שיגידו לך הקפיטל, שהם לא קראו אותו בכלל, כי הם היו נרדמים אחרי פסקה אחת. אני גם לא קראתי את הקפיטל. אוקיי, אבל אין ספק ש... החיבור, כמובן, ההיסטוריה, ואני, וכמובן יש גם דברים מזעזעים בתורה, ויש, את יודעת, הרבה עניינים... אין שום דבר מזעזע בתורה. לא, יש פילגש בגבעה, יש סיפורים שהם קשים. לא, כי זה האמת. טוב, מגרשים אותי, מגרשים אותי באוזניה, ברור שזה האמת, זה ככה הם בני אדם. תודה רבה לעמית לבנטל, ומי יגיד לי שלום באולפן הסיפור המרכזי? למי אני אומרת שלום? את אומרת שלום לליטל וברדוגו. שלום, ערב טוב, עירית. ליטל וברדוגו, יש, איזה הפתעה נעימה. שלום ליטל ושלום ברדוגו. שלום עירית. מה שלומך, עירית? איך שרדת את הקור שם? לא קר לי, וגם הדליקו לי תנור ליטל. מדהים, מדהים. אין, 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 אין על ערוץ 20. כן. דואגי, כל טאלנט מקבל נכון. את היחס שהוא ראוי לו. נכון. עירית לינור, תודה רבה. תודה. סוף שבוע תודה נעים. תודה רבה.